Hello, my name is KOK Captivity King. Today I'm going to visit my friend. Please subscribe to my channel and Daba Career channel. Good luck. שלום, באתי לבקר. לא, יש לי קצת פחד מכלבים. לא, אבל אתה לא... בוא, אני אתן לך כדי, לא עשיתי לי קשורה. אני חייב שהכניסו את הכלב לחדר. לא, לך, תדעי לחדר. אני קצת פחד. אני חייב, הכלב לא יצא. איפה החדר של נועם? עכשיו בסוף. איפה אתה נועם? לא פה, לא פה. בסוף, בצד שמאל. מה קורה נועם? יו, הכלב שלך מפחיד אותי. טוב ש... ככה סג... מקווה שאני לא נעלתי את עצמי. לא נעלת. כן. מה קורה? הכל בסדר. המצלמה דלוקה. איזה מצלמה? אה, יפה. אתה רוצה להופיע? כן. רק אם אתה רוצה. כן. טוב? טוב. אל תפחד, היא קשורה. כן. לא נוגעת, היא קשורה. כן. עם חגורה, היא לא נוגעת. כן. היא לא באה, אל תפחד. בסדר. טוב? טוב. יופי, אתה רוצה פטל? בסדר. בסדר? טוב. אל תפחד בשום איזה. כן. איזה שעה אמרת לאמא שאתה חוזר הביתה? עד חמש זה בסדר? אולי, אני אשאל את אמא. בסדר, תגיד לה בחמש אתה בא הביתה, טוב? בסדר. אני מביאה לך פטל, טוב? טוב. לא לפחד בשום לכם. בסדר. הכל בסדר. כן, הכל בסדר נועם, נכון? כן. הכל בסדר אצלנו. איזה יופי. כן, סוף סוף אני אצל חבר שלי. ביי. מה בא לך לעשות?